בוקר טוב לעורכת הדין רומי קנבל. שלום. בוקר טוב. מומחית לדיני משפחה וירושה. היום אנחנו מדברות על מוניטין כנכס בר חלוקה. מה זה אומר? וואו. נשמע סינית. לא מבינה, יאללה, דברי. נתחיל מההתחלה. בעצם חוק יחסי ממון בין בני זוג, 1973. עוד פעם היא באה עלינו עם התאריכים האלה. זה חוק מאוד מאוד חשוב. הסדיר את כל העניין של חלוקת הרכוש שצברו בני הזוג לאחר הנישואים שלהם. אוקיי. כל הזוגות שניסו מ-1974 ואילך, החוק מסדיר איך יחולק הרכוש שלהם, איך הוא יאוזן במקרה של פירוד ביניהם. אז אנחנו מתחילים לדבר על נכסים. מה הנכסים שיחולקו בין בני הזוג? בהתחלה התייחסו לנכסים ממשיים, מכונית, דירה, כסף בבנק. כן. זה היה ברור איך זה יחולק באופן שווה אם זה נצבר במהלך חיי הנישואים. מה עוד יש? יהלומים, האם יחולק? תכשיטים, האם יחולקו? שתלי סיליקון, האם יחולקו? עסק, עסק. אנחנו כבר דיברנו על השתלים ודיברנו על החדירה לפרטים. דיברנו על השתלים בישבן קודם. אוקיי. אז אנחנו נמשיך, ברשותך. אנחנו בעצם מדברים גם על עסק. עסק שהקימו הצדדים, אחרי נישואיהם, איך מחלקים אותו? זה רכוש משותף, הצדדים, כל אחד פונה לדרכו, צריך לחלק את זה. שיווצר מצב של איזון שווה בין שני הצדדים. מוניטין, מה זה מוניטין? מה זה? יושב לידינו, ידידנו רון, יפה, פלסטיקאי. כן. האם יש לו נכס ששווה כסף, שיוכל בעתיד להניב כספים? האם שמו של רון שווה כסף? שווה כסף. יפה. לא חשבתי על זה. אז כדאי שתתחיל לחשוב. עכשיו... רגע, איפה הדס אשתי? הדס מעודכנת כבר, היא קיבלה עדכון לפני התוכנית. אוקיי. למעשה... אז בעצם את אומרת שגם מוניטין שווה כאן כסף. גם המוניטין של אדם, שזה בעצם נבנה מהשכלתו, מהניסיון שלו, מהכושר שלו להשתכר בעתיד, שווה כסף. בואו ניקח לדוגמה, דוגמה קטנה. זוג, התחילו את חייהם. אחד מבני הזוג רכש השכלה במהלך הנישואים, נולדו ילדים, מן הסתם בתקופת רכישת ההשכלה, האישה, ניקח במקרה את האישה. זה לא תמיד ככה, אבל הפעם ניקח את האישה, נשארה בבית, פחות התפתחה, עבדה, רכשה לעצמה כל מיני קורסים כאלה או אחרים, אבל לא בנתה לעצמה מוניטין. רופא, רואה חשבון, עורך דין, מנחה בטלוויזיה. המוניטין נצמד לאדם, ויש לו ערך כספי. מה יקרה במקרה שהזוג הזה ייפרד? כל אחד יקבל חצי מהרכוש שצברו, אם צברו. לא תמיד, אנשים שיש להם מוניטין, שמביא את הכסף, גם צוברים נכסים, מתוך החלטה, מתוך שיקול, מתוך מטרה לבנות דווקא את המוניטין, את העסק, את הקליניקה, את הפרקטיקה, ואז צד אחד יוצא בעצם עם נכס, שיכול להניב לו בעתיד הרבה מאוד כסף. נכס עתידי. בדיוק, והצד השני נמצא עם משכורת בסיסית, והפער אותה אישה שדיברנו עליה. נכון, והפער הוא גדול. נכון. והפער הזה, בית המשפט, מתוך התפיסה המערכתית של צדק חברתי, בא ואמר, אנחנו צריכים לטפל בפער הזה. אנחנו צריכים ליצור איזה איזון מסוים, ששני הצדדים יצאו לדרכם בצורה עד כמה שניתן מאוזנת. אוקיי. אז בואו ניקח דוגמה של רופא. הייתה גברת בבית משפט בירושלים, עוד פעם השופטת הירושלמית. אנחנו אוהבים אותה. מאוד אוהבים אותה. היא יודעת שאנחנו מדברים עליה פה הרבה? אני מניחה שכן, היא שלחה לי מסרון. היא בעצם קיבלה לידי התביעה של אישה, שבאה ואמרה, בעלי רופא, יש לו מוניטין, אני מבקש לקבל פיצוי כספי בגין המוניטין שלו. רגע, אבל המוניטין שלו נרכש בזמן היותם נשואים. זאת בדיוק הנקודה. כי אם אני הייתי רופא לפני שהתחתנתי, מה זה אומר? אני בסדר? אתה בסדר גמור. אבל בוא נראה אני לא כל כך מתי מודע, פיתחת את הפרקטיקה שלך. ככל שהזמן שלנו עובר, אני הופך להיות יותר מודע. מה שקרה, רון, מה שקרה, תקשיב, מה שקרה, זה במקרה באמת הזה, הרופא לא הייתה לו פרקטיקה פרטית,
הוא לא הקים עסק פרטי, הוא לא פיתח את המוניטין האישי שלו, הוא עבד כרופא בבית החולים. הגברת מנגד, למדה קורס תואר ביחסים בינלאומיים, בזמן התביעה עברה, שינתה את מסלול הכשרתה ולמדה משפטים, עשתה קורס בשמאות מקרקעין, זאת אומרת, היא לא ישבה בבית וויתרה לבעל לצורך קידום הקריירה שלו. אז פה השופטת אמרה שלא רק שהיא לא תפסוק מוניטין, יכול להיות שיהיה פה שאלה הפוכה. מתי כן? דוגמה קטנה מהירה, זוג נשוי הרבה מאוד שנים, שזה גם שיקול שצריך לקחת בחשבון, 40 שנה, הבעל רואה חשבון, מתפתח, צובר לעצמו מוניטין, פותח משרד גדול, מתחיל להשקיע במקרקעין, צובר נכסים שרושם את הנכסים רק על שמם. האישה יושבת בבית, מגדלת את ילדיה. אחרי שסיימה לגדל את ילדיה, התחילה לטפל בנכדיה. פה בית המשפט אמר, זה מקרה קיצוני, אני צריך להתערב, צדק חברתי, ואז הוא פסק סכום יפה, גלובלי, שהאישה תוכל להמשיך את חייה בצורה מכובדת. את פשוט נהדרת עם הדוגמאות שלך. תמשיכי כך. אפרופו צדק חברתי.